ב-17 במאי צוין היום הבינלאומי נגד הומופוביה, לסבופוביה, טרנסופוביה וביפוביה. יוזמה שהחלה בשנת 2005 ואומצה בלמעלה מ-50 מדינות בעולם. בישראל, יום זה צוין בשורה של אירועים ברחבי הארץ, כאשר האירוע המרכזי התקיים במרכז הגאה בגן מאיר שבתל אביב. כי כשאומרים לאנשים הומופוביה ויום נגד הומופוביה וטרנסופוביה, נראה לי שהדבר הראשון שעולה לאנשים בראש זה הומואים, לסביות, טרנסים, ברחוב חוטפים מכות. ומה לעשות בחוויה הישראלית, היומיומית, השגרתית, זה לא קורה. ההומופוביה המודרנית היא הרבה יותר טריקית מזה, כי היא מביאה איתה משהו שהוא לא נראה ביום-יום. אז מדוע בעצם צריכה קהילת הלהט"ב יום אזכור נוסף מעבר לאירועי הגאווה? כל אירועי הגאווה לא עושים פעולה מספיק ממוקדת ומספיק מכוונת בשביל להאיר את כל הצדדים האפלים של ההומופוביה בעצם. הקהילה בעיקר חוגגת אותם ויש בהם הרבה מיניות והרבה צדדים שכמו שאנחנו מכירים, התקשורת מאוד אוהבת לקחת למקומות שפחות משרתים אותנו ואת המטרות הפוליטיות שלנו. באירוע הוצגה השדולה למאבק בהומופוביה, המוקמת בימים אלו על ידי חברי הכנסת ניצן הורוביץ ממרץ ונינו אבסדזה מקדימה. אמורה להיות כתובת מדויקת מול בן אדם, ואני זוכרת את זה בתור עיתונאית ואתה בטוח כבר בתור חבר הכנסת, מול בן אדם שיכול לומר שקהילה הומו-לסבית צריכה טיפול תרופתי ורפואי, אני לא זוכרת מילה מה הוא ישתמש, והאיש הזה עד היום הזה שר בממשלת ישראל. ואנחנו נהיה הכתובת המדויקת שלכם ושכל אחד שיגיד אין מצב שלמישהו יש זכות לפגוע בקהילה. למאבק בלהט"בופוביה שותפים ארגונים רבים, הפועלים החל מהמרחב האינטרנטי ועד לתחום החינוך. חושן, מרכז החינוך וההסברה של הקהילה הלהט"בית, זה בעצם הגוף הקהילתי היחיד שפועל מחוץ לקהילה ולא בתוך הקהילה. אנחנו פועלים במעל 80 בתי ספר ברחבי הארץ, במוסדות כמו הצבא, המשטרה, משמר הגבול, במוסדות אקדמיים. הפעילות שלנו היא פעילות שהמטרה שלה זה למגר סטריאוטיפים שמוצמדים לקהילה הלהט"בית, כשהמטרה היא באמת לחשוף את בני הנוער בעיקר, אבל גם מוסדות שבאים בממשק עם הקהילה הלהט"בית, לקשיים, לחוויות, לתחושה של להיות להט"בים, לחיים הלהט"בים. באירוע הוכרזו הזוכים בתחרות עבודות אקדמיות, העוסקות בנושא הומופוביה וטרנסופוביה, והתקיימה כיתת אמן עם השחקן רנדי הריסון, המוכר כג'סטין מהסדרה הכי גאים שיש, שהגיע לארץ כדי לקדם את המאבק בהומופוביה. And I think most in the States, most gay people went through some level of that, something very similar to that. למרות הערכה לפועלו של הריסון, נשמעו קולות נוספים בתוך הקהילה הלהט"בית אשר ביקשו מהריסון שלא להגיע, בטענה שביקור בישראל מהווה שיתוף פעולה עם מדיניות הכיבוש המתמשך. ביקשנו מרנדי הריסון להימנע מלהגיע לישראל, ובמידה והוא בוחר להגיע הנה, להגיע הנה באופן שהוא פוליטי, באופן שלא משתף פעולה עם מוסדות ממשלתיים ישראלים. קולות המתגברים בחברה הישראלית טוענים כי הפעלת סנקציות כלכליות ותרבותיות על ישראל יגרמו ללחץ ציבורי שיופנה כלפי הממשלה כדי שתפעל לסיום מיידי של הכיבוש. EU, US, it's time for BDS! EU, US, it's time for BDS! ישראל מתחילה לשלם מחיר על הכיבוש המתמשך, בין אם זה אנשים שלא יכולים ללכת לראות הופעה שהם רוצים, ובין אם זו הממשלה שנאלצת להתמודד עם זה שפרויקט כמו הרכבת לירושלים נתקע כי חברה מסרבת להשקיע בישראל. חרם זה צורת מחאה לא אלימה, לגיטימית, יעילה. זו צורת מחאה שאגב מדינת ישראל בעצמה מקדמת אותה, אבל כאשר מדובר בחרם על מדינת ישראל, אז פתאום היא הופכת את זה לכלי ולאמצעי שאינו לגיטימי. אני מאוד בעד שאנשים יגיעו הנה כדי להיאבק בלהט"בופוביה, אבל הם יכולים לעשות את זה בלי לפגוע במאבקים אחרים. וכאשר הוא מגיע הנה בניגוד לקריאה הפלסטינית, אז מבחינתי הוא גם פוגע במאבק בלהט"בופוביה וגם פוגע בקריאה הפלסטינית. ביקורו של הריסון נוהל ולווה על ידי יחצנים, אשר לקחו על עצמם להציג את מדינת ישראל באור ליברלי ודמוקרטי, וכדי להצליח בכך חסכו ממנו את הצדדים החשוכים יותר של ישראל. הקהילה הגאה בארץ משמשת בהרבה מאוד מקרים כעלה תאנה של הממסד שנועד להציג את ישראל כמדינה ליברלית, כמדינה דמוקרטית, כמדינה מתקדמת, ולמעשה כדי למחוק את הכיבוש, כדי לעשות מה שאנחנו קוראים פינק ווש, ולצבוע וורוד את כתמי הדם שממשלת ישראל שופכת.
ביקורו של הריסון, בצילם של נאומי אובמה ונתניהו והכרזה הצפויה באום על הקמת מדינה פלסטינית לאחר 44 שנות כיבוש, מעורר תהייה האם ניתן למגר גזענות ביחס לקהילה הלהט"בית ולשאוף לחברה שוויונית, תוך הימנעות מנקידת עמדה ברורה ביחס למדיניות ממשלות ישראל.